אני יודע שיכולתי לעשות את הקטרמל בחר, אבל זה לא מביא לי את הכחול קרוב. לא הייתה לי אפשרות אחרי זה לעשות כחול נוסף, בחרתי בדרך הזאת. בולה, קצת פצצה עם שתיהם ביחד. ועברנו ל-300, ולא בזבזנו פרקים. חששתי מזה. מבאס. חבל. ממש לא. נו, תדאג לעשות את זה כמו שצריך. כן, שאלה איך אני מוציא כמה שיותר כחולים פה. זה 3 שיער, זה 1, 2. בזבזנו פרק חשוב, חבל. עשה לי אקסטרה מובים, אל תהרוס את הלוח. האתגר הזה בלוח גדול היה פצצה. ככה לא יעשה יותר מדי אקסטרה מובים. כאילו לא היה הורס לי את כל האקסטרה מובים. לא, אני לא נותן כחולים, אני לא מבין את זה. עכשיו אני כאן מתחילי. וואו, צובע מלא. כאילו זה אחלה בנקודות, אבל אני צריך אקסטרה מובים. חייב להשאיר לי משהו. טוב, על הצד זה אחר בנקודות. מקרב כחול, נעשה פה, פה לא סוכים. מה נעשה? אקסטרה מוב! אקסטרה מוב! אקסטרה מוב! Booster ready.
למה לא פגע בחץ הנוסף? למה? חץ נוסף, נותן לי בוסטר נוסף. עכשיו אין לי כחולים, אין לי צהובים, זה הרס לי את המשחק. למה לא פגע בחץ הנוסף? אני מוריד אותו עכשיו, זה נגמר המשחק שלי ככה. אני חייב איכשהו אקסטרה מוריד כחול. לג'נדרי, זה נחמד.